מחתי. אדם שרף ששרף בפינה מצד ימין, אדם מעדיף בקרוב את סטיב. אלה בדיוק שתי השלושות האחרונות של רמת גן. תשע כאלה כבר יש לרמת גנים. רק התחלנו את המחצית השנייה. אריה, אדם, רז אדם מחתי, אבל קולע. אפשר להכתיב לקלוע? שני, שרף, פויט. יחד עם בייטמון, אדם וסטיבנס. אז הנה שרפילד כבר מאבד, ורז אדם פותח מברים, רודף אחריו. ציפר, אדם רוצה לבד, כל שוק, לחפש את גן. הוא כבר ידע מה לעשות איתו, עד שבא אדם וחוטף לו. במוקד העניינים מפריע לזריקה, פלדים. הולך כל הדרך, מחפש שם את קררה. הרבה דיפלקשנים, אבל אין מספיק חטיפות. עכשיו זה מגיע עם רז אדם והיורוסטפ על אובר. רז אדם עם 6 נקודות מתוך ה-8 של הקבוצה שלו. אדם. סלדאבר. הוא חוסם, אמין סטיבנס, הוא חוסם, הוא משאיר אותך לבד. מספיק פיזי באוויר להישאר. בואי תל אביב צריכה אולי לזרוק יותר ממרחק, היא על 5-7. אדם! איזה יופי, מפלח את דרכו ללאה. כמעט 3 חסימות בממוצע למשחק העונה לסמית. זו הייתה הראשונה שלו הערב, בייטמון. אדם, בוקר מלווה אותו, ואדם מקפיץ את זה נהדר לסטיבנס. והנה עכשיו ג'ורנו ייכנס. לוינסון שמקבל דקות, אז אתה אולי קבוצה קצרה אבל איכותית. ואני חושב ככל שהם יתחברו וידעו. 0-4 מחוץ הקשת, להרצליה. אחרי פחות מ-3 דקות, אף אחד לא אוסף את רז אדם, אז הוא יגיע לסל לעשות 2 נקודות. כן, למה אנחנו עוזבים את הכדור? זה לא משנה איך ירדנו להגנה. וורקמן, בורג, גם כן. אדם מול שמחון. יש עוד 7 שניות להתקפה הזו של קריית אתא. אדם בנפילה עם הלוח, נפל יפה של רז אדם. יפה מאוד, יפה מאוד. זיהה את הטיפול הלא טוב, הלא אגרסיבי בפיק אנד רול. הגנה, התקפה. עכשיו מגיע ללמוד איבוד כדור, ושוב קריית אתא רצה. אוהבת להשיג נקודות במגרש הפתוח. בייטמון, עוד 2. פסק מן גיא גודס. ענקים ברחוק פנוי. אדם, יופי של דיש, וכמין סטיבנס. וממה הכל מתחיל? 6 מהסדר. הנה כאן נראית לורנצו, שוב מסמן עם היד כנהוג. אני לא מתכוון לשמור, אולי אתה. גם ריברו שם. פעם הכדור חוזר לבייטמון, לא יכול להרים שלשה. אדם, מעדיף מסירה לסטיבנס. יופי של מסירה ויופי של סעד של אמין סטיבנס. חמש נקודות קלה קריית אתא ברבע האחרון. ריב אמירם הופך את זה ל-7. שבאופן רשמי עזב את הקבוצה השבוע. וזה לא פשוט, כי אינדור היה מצוין. כל הסלים של קריית אתא. בייטמון. אדם, יופי לסטיבנס שמגלגל עם הפאול. רז אדם אלו דקות גדולות שלו. 2-20 והפך אותו ל-1, 1-2. ונכון שרז אדם, אתה יודע, הוא לא... כמה דקות שהיא לא קולה עצמו. אדם, לך על קריקטון ומסיים עם סאק לעבירה. לא משהו שצריך לקרות לגבי קריקטון. אז אדם עם סטיבנס בחסימה. אדם עם החדירה פנימה. אדם, שוב הוא מכריח את שתי הנקודות. אדם כבר בצד השני, סטיבנס, רץ יפה כטריילר. הוא גדול של רז אדם. מקבל הרבה יותר דקות, שזה מתחיל בהגנה, אבל זה עוזר לך גם בהגנה. עד הזריקה הזאת מכבי הייתה על 1-8 מסתכל לקשת, ועכשיו, סגירה יפה שם, ועכשיו, 10, בצד השני, 4-5, ממרחק, ועדיין הקבוצה המקום סיפור נקודה, עד הריאפ השני הזה, בתוך הצבע. עולה ל-15 נקודות רז אדם, מוביל את הקלעין יחד עם סטיבנס, והנה הוא חוטף, אולי יקלע גם שלשה, עכשיו אדם! היא לא מוותרת. הקבוצה הזאת. הקבוצה הזאת. הוא לוקח את מושקוביץ' שהולך ביד ימין, וכשנותנים לו, לוקח. בייטמון זרק את... שוב שרף, נותן את זה לקפלן. יש עוד 5 שניות להתקפה הזו. אדם, קח את זה. זה קשה של אדם. בייטמון, הולך על קו הבסיס. בייטמון מוציא את זה לפלטין. אדם! תרשום, תרשום. איזה רבע פסיכי של קריית אתא. היא כבר על 30 נקודות. אבל בטרם של שחקנים אחרים, אפשר, אפשר, לא, אין רק דרך אחת להיות טוב על המגרש. סטיבנס,
צריך לעשות צהל שמה לרלינגטון. ככה בשביל האווירה, בשביל הכיף, בשביל הזוסמן. הנה רז אדם. נכנס למשחק, נקודות ראשונות לאדם. רדלין מול טיוס. פלטין עם עוד שלשה. לא, ריבון דרוך לאדם. מחצי מרחק, הוא מציג גם את העבירה מקורנליוס. אתה מסגור לריבון, פה הוא עושה הכל חוץ מסגור לריבון, פשוט הלך לאיבוד, רז אדם מלקט. והסיפור של הרבע השלישי של 4:30 פשוט לעשות שם איזשהו סייד פיק אנד רול פעם אחת. כן, אורן סייד, לא להסביר לך מה זה, לא אותו תרגיש שמכבי תל אביב רצה אותו. אדם על קרופורד, סל חשוב חשוב. הסל הזה מאוד מאוד... אדם, שוב חודר בנסיבות, שוב סוחט מגע, שוב יש לו עבירה, והפעם גם שתי נקודות, רז אדם כמה ביטה. רז אדם פשוט מחזיק את טניס על הגב שלו, ואדם אומר לו, בוא תיקח את הכדור. סטיבן רוצה את זה מתחת הסל. אדם על ברטימור, שוב זה סל והעבירה של אדם. ההחלטה הכי חשובה של אדם זה לא לחפש את בייטמון בכוח, זה לנצל את העובדה שההגנה הולכת עם בייטמון ונפתח פה איזשהו חרך להיכנס בכוח לסל ולסיים. בשעה טובה יש תגובה, כי לא ראינו את זה כמעט במשחק הקודם. כדור אחרון, ברבע הראשון הן עבירות לתת, אדם, באונס פס, סטיבנס, אנד וואן. אז הנה הפיק אנד רול של רז אדם שהעונה הזאת הפך, קיבל במסגרת הטרנספורמציה שלו, פתאום מסתבר שהוא רכז. 87-91 בעונה הרגילה, וכאמור 79-82 במשחק הראשון של חצי הגמר, והנה רז אדם עם החטיפה... עם אדם! יאללה רז אדם! גם לגיל בני יש שלשה כבר במשחק הזה. יש, כן, מהרבע הראשון. הנה, בן שרה, צריך להיזהר, שתת יפה את רז אדם, עוד דנק. שני דנקים לרז אדם. דנקינגים, בדיוק. באותו משחק.